קרניבורים יקרים, אין כמו בשר טוב ולידו יין טוב. היום נדבר על כל עולם היין, פינה חדשה עם יין בעיר, ובסיום הסרטון מבצעים שאסור לכם לפספס. אז שלנו לחיים. אז נתחיל מהבסיס. יין יבש, חצי יבש, מה זה כל המושגים האלו? יין יבש בסופו של יום זה יין שיש בו כמות מאוד מאוד נמוכה של סוכר. ככל שהסוכר עולה, ככה יין יקרה חצי יבש, מתוק וחצי מתוק. עכשיו נדבר על הגוף. יש גוף קל, בינוני ומלא. ככל שהסמיכות בנוזל יותר עמוקה, כך הסמיכות במשקה יותר גבוה. פשוט וקל. עכשיו הסיומת. ככל שיש לנו סיומת עם הרבה יותר טעם וחוזק ועוצמה, כך אנחנו נרגיש את הטעם הרבה יותר זמן. את זה אנחנו יכולים לראות ביין אדום, שהסיומת שלו יותר ארוכה, ויש גם יינות לבנים שמשאירים לנו סיומת, שזה הטעם העוצמתי שנשאר לנו לאורך זמן. עכשיו נדבר על כוס יין ואיך שותים, כמו מקצוענים. יש לנו תחתית ורגל, פשוט מאוד. כאן אנחנו שמים את הנוזל, שזה היין שלנו, פה אנחנו מחזיקים גם יין אדום, גם יין לבן, וזו התחתית. עכשיו איך אנחנו מחזיקים באמת? ולהרסל את היין בצורה פשוטה שכל הארומות ייפתחו. אם אנחנו נשים את היד ביין לבן, זה יחמם לנו את הנוזל ואנחנו לא רוצים. אז איך שותים באמת יין? אני יכול פשוט להרסל את היין, להריח אותו, להבין מה הולך בפנים ולשתות. אבל יש לזה שלבים. בשלושה צעדים פשוטים. קודם כל, נסתכל על צבע היין. אוקיי? לפני שנהרסל אותו גם. נראה את הצבע יין נקי. לאחר מכן, אחרי שראינו שהיין תקין, נהרסל אותו, כמו שהראיתי לכם. נראה שהכל יפה, הכל צלול, הכל נקי. נריח. נבין את הארומות שנפתחו לאחר מכן. ניתן 2-3 לגימות. נערבב אותו בכל חלל הפה, ממש להעביר אותו מכל הכיוונים. הבטחתי לכם מבצעים, 4+1 ביין בעיר על יינות ישראלים. בואו תראו, קסטל אבי לבן, טעמים מרעננים, ארומות פירותיות עם נגיעות טרופיות וסיומת עשירה. יין אדום בנימינה, אבני החושן, יהלום. בלנד של ענבי קברנה סוביניון, מרלו, פטי ורדו וסירה, יוצרים יחד יין מאוזן והרמוניה מטורפת. ברקן פלטינום, מורכב מ-100% ענבי קברנה סוביניון מהגליל העליון. משלב טעמים של פרי אדום ושחור, תבלינים, וניל, קפה ועץ קלוי. יין מומלץ לחג. ויש להם גם את עמק האלה הלבן, יין מושלם לקיץ, לאביב, יין עם ארומה פרחונית ומלאת חיים. מדהים, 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 ממליץ בחום. ובא לנו גם רוזה, נכון? אז בזל את הגולן. רוזה יוצא דופן עם בלנד של ענבי קברנה סוביניון, שרדונה ואיזבלה שנבחרו בקפידה. טעם קליל, כיפי, מושלם לחג.